שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לטוויטר. נמצא איתנו היום חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד, שלום. שלום אורנה, צהריים טובים. צהריים טובים, אנחנו מדברים ביום שאחרי מתווה העם. ידעת שזה מתווה העם בלי ששאלו את העם? לא רק שלא שאלו את העם, על זה עוד אפשר היה להתווכח במובן הזה של הנשיא התייעץ עם כל מיני אנשים וקבוצות אזרחיות כאלו ואחרות, אבל העיקר הוא שבתוכן המתווה הוא לא מייצג את המנדט שיש לעם, והוא הגורם היחיד שיש לו מנדט בדמוקרטיה, והמתווה הזה לצערי בכל המרכיבים שלו ברגרסיה, אפילו ביחס למתווה אלבשן פרידמן והצעות פשרה אחרות שעלו בשבועות האחרונים. כלומר, הוא גם נותן בוועדה למינוי שופטים רוב לחסידי האקטיביזם השיפוטי, מה שנקרא, או מה שצריך לקרוא את עריצות המיעוט, ממש נותן רוב בהקשר הזה. הוא גם מותיר את עילת הסבירות בהקשר של הממשלה, אתה יודע, הוא מחליף אותה במופרכות, אבל זה אותו דבר. ובהקשר של החלטות, אתה יודעת, של פקידים או אחרים, הוא משאיר אותה על כנה ממש, וכמובן גם לגבי הדברים האחרים, כלומר, סניוריטי, שיטת הבחירה של הנשיא, היועצים המשפטיים, דבר מזעזע הרבה יותר מבית משפט עליון. הוא מבקש שחוות הדעת של היועץ המשפטי תהיה מחייבת. כן, העמדה תהיה מחייבת, כלומר, בבית משפט עליון יושבים 3 אנשים או 15 אנשים, דנים בצדדים השונים, והטריבונל הזה מחליט, זאת גם שערורייה דמוקרטית, שהם עושים את זה, אתה יודע, מעל החוק, עם מה שהם קוראים חקיקה שיפוטית, או פרשנות תכליתית, ושאר העילות שלא לחינם לא קיימות בדמוקרטיות מסוכנות, אבל כשעושה את זה אדם אחד, יועץ משפטי, על דעת עצמו, ושוב, בלי בדל של סמכות חוקית, כלומר, אין לו מנדט מהציבור, מחירות הציבור, מהרצון של הציבור, הוא פשוט מחליט מה אסור ומה מותר. שוב, אגב, בניגוד להחלטות ועדת שמגר, ואגרנט קודם כל, ושמגר, ואברמוביץ', כולם סברו שחוות דעתו של היועץ המשפטי, חשוב שהיא תשמע כמובן, וטוב שהיא תשמע, דיון תמיד צריך להיות רציני ופתוח לכל הדעות, אבל אם ממשלה החליטה שלא, אז לא. אז אצל הנשיא, הדבר היחיד שבנושא הייעוץ המשפטי שהוא התיר לנו במרכאות, זה שראש הממשלה יכולה שיהיה לה ייצוג בבית משפט. כלומר, לאחרון העבריינים והאנסים יש ייצוג במדינת ישראל כחלק מהזכות להליך הוגן וכו'. וממשלת ישראל בעבר לא היה לה, כי היועץ המשפטי החליט שהוא לא ייצג אותה. אז פה הנשיא מתיר לנו את הזכות הזאת להליך הוגן. למי הוא מתיר את זה? לציבור הישראלי. בסך הכל, תשמעי אורנה, המתווה כולו הוא מתווה מאוד מאוד לא טוב, גם ביחס למתווה הראשון של הנשיא. אני הייתי אומרת יותר מזה, חבר הכנסת הלוי, מותר. אני חושבת שהוא מצייר תמונה שהיא יותר גרועה מהמצב הנוכחי עוד לפני הרפורמה, שלא לדבר על יתר הפשרות. תראי, זה יותר גרוע במובן הזה, בוודאי זה יותר גרוע בגלל שהמצב הנוכחי הוא ואקום. נכון, אל הוואקום הזה נכנס מה שקרא בזמנו פרופסור פוזנר, המלומד, השופט האמריקאי, נכנס פיראט משפטי, ושדד לנו את הדמוקרטיה והחליט על דעת עצמו לקבוע נורמות ולקבוע חוקים. אבל עכשיו כשאנחנו עושים את זה בעצמנו, אז אנחנו הרי נותנים גושפנקה, לא משנה אם זה לחוקי יסוד כחוקה או לדברים אחרים. במובן הזה זה יותר גרוע. אם עכשיו תינתן גושפנקה, הדברים שאמרתי קודם, זה בהחלט יהיה חמור מאוד. על כן אני אומרת, הוא בעצם מבקש לעגן בחוק את התופעות שהימין רוצה למגר בכלל, ותקבלנה מין תוקף חוקי שיהיה הרבה יותר קשה אחר כך להתמודד עם זה. אז איך מסבירים את... יותר מזה אני אומר לך, זה בעצם במקור לא היה צריך להיות, לא היה אמור להיות עניין של הימין. הרי מה שאנחנו עושים כאן, מה שקראו במהפכה הצרפתית, המהפכה האמריקאית, להחזיר את הכוח לעם. הרי אנחנו לא דנים פה בוויכוח מדיני, ביטחוני או כלכלי. אנחנו דנים בשאלה מי קובע, מי נמצא בקודקוד בשולש הרשויות במדינה דמוקרטית. ואנחנו אומרים, הציבור נמצא. הציבור על ידי נבחריו, הכנסת. היא זאת שצריכה להיות בקודקוד משולש הרשויות. אז במתווה שמציע... זה אהרון ברק סובב. ואנחנו מסובבים אותו היום חזרה, כמו בכל דמוקרטיה מתוקנת. זה לא עניין של ימין מדיני או שמאל כלכלי, זה עניין של מדינות חופשיות. אתה יודע, אפילו עוד לעניין צורת המשטר, פעם קראו לזה מדינות חופשיות מול מדינות טוטליטריות. זאת מדינה או חברה חופשית, שבה הציבור קובע, הדמוס, הציבור קובע את הנורמות שלו, ממנה את שופטיו,
הציבור, והציבור מחליף את דעתו מפעם לפעם, כיוון שבמדינה כזאת חופשית, יש תקשורת חופשית, יש ביקורת, הנה אנחנו מדברים בערוץ תקשורת, ייתכן מאוד שחלק משתכנעים, ייתכן שחלק משתכנעים הפוך, לא יבחרו מפעם הבאה, יבחרו בליכוד, לא יבחרו, זה בדיוק המנגנון של דמוקרטיה, שכמו שאמר צ'רצ'יל, הכי פחות גרוע מאלו שנוסו, זה לא מיטבי 100%, ולכן העיקרון הזה של חירות הציבור בראש צריכה להיות בכל דמוקרטיה, ותהיה גם אצלנו. אז במתווה שמוצע אנחנו יכולים לסכם שבעצם במתווה העם, באופן פרדוקסלי מאוד, העם הוא בתחתית, בראש ובראשונה בית המשפט, מתחתיו היועץ המשפטי, ורק אז מגיעים בעצם אל הכנסת. כלומר, הפוך לחלוטין ממה שמבקש רוטמן לעשות, ממה שמבקש השר לוין לעשות. איך אתה מסביר את הפער הזה כשהתחלנו במילים יחסית של רצון להסכם, לפשרה, לשמיעת הצד השני, ופתאום שומעים את הנשיא בוחר צד באופן כל כך מובהק, מבטל בעצם, סוג של מבטל את תוצאות הבחירות, מבטל את קולו של רוב העם שהצביע בעד משהו אחר לחלוטין, מעז לקרוא לזה מתווה העם, אבל נשמע אחרת לגמרי ממה שהוא נשמע לא לפני הרבה מאוד זמן. איך מיישבים את זה? אני לא מוניתי טרם, מוניתי להיות דובר של הנשיא, דווקא יש לו דובר מוכשר, אני מכיר אותו, אבל כמו שאת אמרת, הרי זאת נסיגה גם ביחס למתווה הנשיא עצמו, מלפני שבוע או שבועיים. נכון מאוד. כלומר, כמה שבועות. אז בסדר, אז בשביל זה צריכה לראיין את הנשיא, אני לא יודע, אני לא בא בנעליו, אני כן מעריך מאוד שהוא, ללא ספק, בא עם דאגה כנה, ורצון כנה, לעזור מהעמדה הנשיאותית שלו, להגיע להסכמה יותר רחבה בנושאים חוקתיים, וזה בסדר גמור. אגב, גם אנחנו מעוניינים בהסכמה רחבה בנושאים האלה. שלא כפי שהיה מנהג ב-27 השנים האחרונות, שמעל הראש שלנו, או באישון ליל, עשו לנו חקיקה שיפוטית, ועשו לנו פרשנות תחלותית, או פרשנות מעיינת, באלף, גם לחוקים שאנחנו חוקקנו. אנחנו בעד לעשות את זה בגלוי, על השולחן, כפי שאנחנו עושים בחודשיים האחרונים. ולכן זה מצוין. ועצם הרצון של הנשיא ועצם ההתערבות של הנשיא בעניין הזה זה מצוין. אבל האם התוצאה היא בסוף תוצאה אנטי-דמוקרטית, היא כמובן לא יכולה לעבור והיא גם לא תעבור. חשת אתמול שהוא באמת פתוח אל הקואליציה, פתוח אל החלק השני של העם, שהוא באמת קשוב ורוצה? לא הופתעת מלשמוע את הדברים האלה שהם מאוד שונים? לא, הופתעתי מאוד אתמול לשמוע את הדברים. אני אומר, עצם הרצון שלו, אני הופתעתי מאוד, וגם הגבתי מיד כששמעתי את דבריו, שיכולים להיות איזה הרבה כינויים למתווה הזה, אבל הכינוי האחרון הוא מתווה העם. כיוון שכמו שאמר פעם נשיא אחר, דמוקרטיה היא, את יודעת, לשלוט על העם, על ידי העם ולמען העם. המתווה הזה של הנשיא הוא רחוק מאוד מהמושגים הללו, כיוון שהוא, כמו שאני אומר שוב, בתוכן המתווה, מעבר לרצון הטוב ולהרבה דברים אחרים, בתוכן המתווה הוא תוכן שמקבע ומנציח למעשה את עריצות המיעוט, שבו 9 אנשים מחליטים בשביל 9 מיליון אזרחים. אומר הנשיא היום, לא להיבהל, אני מקבל באהבה את כל הביקורת, אל תדאגו, זה רק התחלה של מתווה, זה רק בסיס כלשהו לדבר עליו. מבחינתך זה בסיס לדבר עליו? אז בוא נאמר ככה, המתווה שהוצג בוועדת חוקה השבוע, המתווה אלבשן פרידמן, או אלבשן גיאו ירון, שהיה שם בוועדה, הוא הרבה יותר קרוב להגדרה הזאת של בסיס לדבר עליו. תראי, אפילו לגבי הוועדה למינוי שופטים, שאלבשן וירון מציגים עמדה כאילו מאוזנת, יש לה הרבה חסרונות אחרים. בוא נדבר רק ברמת האיזון והכיוון, כמו שקוראים לזה היום. אז הם מציגים מודל שבו הקואליציה תמנה אחד, והאופוזיציה אחד, איזשהו וטו הדדי על מועמדים לא מוסכמים וכדומה. נכון. אז זה בסיס. למה זה לא מספק אותנו? כי אנחנו בפער של 30 שנה, של בית משפט מאוד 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 לא מאוזן. שכל ההחלטה ששיטת קביעת ההרכבים וכל ההחלטות עצמם, אנחנו יודעים בדיוק איך הם הסתיימו ומה היו פסקי הדין. אבל צריך פה להדביק פער או לגשר על פער של 30 שנה של בית משפט לא מאוזן, ויש מה לתקן גם במובן הזה במתווה אלבשן פרידמן. אבל המתווה הזה לפחות מציג מיצג של איזשהו איזון. פה בא נשיא איזון לפחות התוכן שלו מכאן והלאה. אבל בא נשיא בית המשפט העליון, נותן בוועדה ל3 שופטים להיות נציגים, לעוד 2 נציגי אופוזיציה, ביחד אני עוד
עוד זוכר, זה 5 נציגים. והקואליציה, הוא נותן 4 נציגים, 3 שרים ונציג חבר כנסת אחד, ונותיר 2 נציגי ציבור ששר המשפטים צריך למנות ביחד עם נשיאת בית המשפט העליון, מחייב את הסכמת נשיאת בית המשפט העליון. איך אומרים, בוא נאמר, במקרה הטוב זה יבוא לידי 1-1, כלומר יהיה לקואליציה בערך אותו דבר, אבל במקרה הגרוע, זה מה שאנחנו רגילים, הרי אנחנו גרצית לבני שהתחננה לאהרון ברק למנות את רות גביזון, והעניין הזה סוכל. במקרה הגרוע אנחנו נשאר עם רוב לחסידי העריצות השיפוטית, ולזה אנחנו לא יכולים להסכים. מאיימים כל מארגני המחאה וההפגנות, יום הזעם, יום התגברות הזעם, יום התגברות ההתנגדות, והם מבטיחים להמשיך ולהעצים את הדברים. אתה יכול לומר מילה לאנשי הימין שמנומסים מאוד בינתיים, יושבים בבתים, סומכים עליכם, מחכים להמשך החקיקה. האם אנחנו עומדים לצפות בהתקפלות מפוארת, או שאתם ממשיכים בעוז ובכל הכוח? לא, אני חושב בוא נאמר ככה, אני מזהה בין המפגינים 2 קולות. כל המחאה וההפגנה הלגיטימי, אגב, כולל גם קול שאומר, אני בעד מרי אזרחי לא אלים, אני לא בא באלימות, אבל אני כן בא במרי אזרחי, אני מוכן גם לעבור על החוקים, לחסום את הכביש ולהצר על כך. זה כל אחד, בעיניי הוא קול לגיטימי. הוא קול אפילו שמשדרג דמוקרטיות, וזה בסדר, והקולות האלו נשמעים, ואנחנו שומעים וככה הקול שלהם נשמע, צעקתם, עד כדי נכונות לשלם מחיר ולשבת בכלא, וזה יותר מלגיטימי בעיניי. אבל קול שקורא, כמו ששמענו עכשיו את אהוד אולמרט, אך לפני כמה דקות, שהוא קורא, שוב, זה אותה סקאלה של החבורה שקראה למנוע השקעות במדינת ישראל, לעשות נזקים מדיניים, לקרוא למלחמת אחים של ממש. אז בא אהוד אולמרט ואומר, אני קורא למדינות זרות להחרים את מדינת ישראל, להחרים את ראש ממשלת ישראל. אז הקריאות מהסוג הזה, שהן כבר קריאות שהן, אתה יודע, קרובות יותר למרד מאשר למרי לא אלים, לפרק את הצבא, דברים מהסוג הזה, הם דברים שלא רק שלא יועילו למפגינים ולא יביאו להתקפלות, אלא דווקא הם עדות נאמנה ואימות מחודש לתרבות הכוחנית, שאותה אנחנו רוצים להעביר מן העולם. הרי זה לא משנה אם את עושה, מאיימת על הציבור או כופה אותו בגלימה יפה של שופט עם עניבה, או שאת עושה את זה כי את מאיימת במרד, או שאת לוקחת טנק, פעם זה טנק ישן באנדרטה ופעם הבאה זה טנק שאפשר להשתמש בו. אז האיומים האלה, לא רק שהם לא מפחידים או גורמים להתקפלות, הם דווקא מחזקים אותם. לגישתנו, להחזרת הדמוקרטיה, החירות, המוסר, ולא הכוחנות, והיא לא תשפיע הפעם. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה על הרעיון הזה. בהצלחה בהמשך. תודה רבה. ימים טובים, תודה. אמן. עד כאן, ערוץ טוב. תודה שהייתם איתנו. להתראות.